אנחנו נמצאים בתקופה של עומר, ימי העומר. ימי העומר נוהגים קצת דיני אבלות, מקצת דיני אבלות, בגלל ש-12,000 זוגות של תלמידי רבי עקיבא לא נוהגו כבוד זה בזה. לכן, פשוט שבימים האלה אנחנו משתדלים להרבות כבוד, ומשתדלים לעשות מעשים בעיקר שבין אדם לחברו. תדעו לכם, גמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא נוהג עם האדם מידה כנגד מידה. מה שנקרא, הגמרא אומרת בסוטה, שארבע מיטות בדין בטלו, אבל מידה כנגד מידה לא בטלה. ויש דברים שבורא עולם משלם לאדם שכר טוב גם בעולם הזה. תעשה. איך אנחנו אומרים בתפילה? זורע צדקות, מצמיח ישועות. תעשה, ביום מן הימים, בורא עולם יחזיר לך את זה. יש איזה יהודי בנתניה, קוראים לו הרב קובי לוי. הוא חיבר ספרים, העיתונאי, ועוד כמה ספרים. התקשר אליו איזה יהודי מירושלים, אמר לו, הרב קובי לוי, אני מספר לך עכשיו מעשה, תתפוס את האוזניים, תתפוס את האוזניים, שלא, אתה עכשיו נפל מהכיסא. אמר לו, ספר. סיפר לו אותו יהודי, יש איזה בחור, ככה מה שנקרא מתחזק, גיפלה, ספרדים משלנו, ברוך השם, אוהבים, ברוך השם, חמים. עלה לאוטובוס, באחד מן הימים, זה סיפור שהיה לפני בערך איזה 15 שנה. היהודי הזה עלה לאוטובוס, יום חורף, גשם, בחור בן 17, כאשר היה שם באוטובוס, היה, יש איזה יהודי שמשדר, יהודי צדיק, יהודי שמשדר ברשת ב', קוראים לו יוסי סייס, מדבר ככה, אנחנו חיים, אוהבים, בלב ובנפש, עוזרים, מסייעים, וככה עוזר ומסייע, הקיצור, רשת ב', אז פתאום עולה איזה גברת אחת, יושי, כפרה עליך, סיפרה אחת בשם סוניה, אלמנה, אין לי מה לאכול, ארבעה ילדים, ופה ושם וזה. עכשיו, הבחור הזה שומע, יושי, נתקו את החשמל. שואלת יוסי, גברת, כמה החשמל? כמה החוב של חברת החשמל? 1,600 שקל, אין לי מה להאכיל את הילדים, אין לי זה. היהודי הזה ככה מתחמם, איזה וזה. הוא שומע את זה, כאשר להפקה, ספר. תגיד ליוסי שאני לוקח על עצמי, 1,600 שקל. תוך כדי שידור, האום שדר לה, אומר לה, גברת, אין לך מה לדאוג, החוב סודר, כל בסדר. האום אחרי תחנה יורד, אין לו כסף, תפרה, אין לו שום דבר. הלך פונה לאנשים, רבותה האישה אין לה מה לאכול, וזה, זה נתון לו 20 שקל, זה נתון לו 50 שקל, זה נתון לו 30 שקל, כמה שקלים, 3 שקלים, ככה שעה וחצי מתרוצץ, גשם, עם כספים, עם זה, מטבעות, הגיע תוך שעה וחצי לאולפן, שם לרוממה, פורק לה מספיק את כל הסחורה, ספרו, הגיע בערך איזה 1,700 שקל, אמר גם את 100 שקל תיקח לעצמה. קיצור, הוא שמח, טוב לב, וזה וזה. אומר לו, זה שסיפר לרב קובי לוי, אמר לו, עד כאן הקפה א'. אומר לו, סיפור שני, שרק כך נקשר ביניהם, או ביום אחד, כולל הלכה, איזה אברך אחד, בפינת קפה בשעה 9, אתם יודעים, כוללים בדרך כלל מגיעים, מתחילים בערך 9:15, אבל מגיעים בשעה 9, ככה בשביל כוס קפה, עניינים. אז אחד האברכים התחיל לדבר, יפרוק את הלב. אמר, תשמע, אח שלי, המצב ככה לא הכי טוב, נתקו לי את החשמל, יש לי 4 ילדים, לא יודע מה נעשה, וזה. אומר לו השני, כמה חוב? אומר לו, 3,000 שקל. הרגעת 3,000 שקל. אמר, תשמע, 4 חודשים לא שילמתי, ופה ושם, וזה וזה, ככה וזה. קיצור, נכנס עוד אחד. אמר לו אחד האברכים, אמר לו, תגיד לי, מה זה? מה אתה מדבר? אמר לו, תשמע, הוא מסכן, זה, אין לו כסף, שלם את החברת חשמל. פונו אליו, אמר לו, יש לך את האדום הזה, את החוב הזה של הזה? אמר לו, תביא.
כסוף מתקשר, לקחנו את החוב של החברת השמל, יצא החוצה, תקטו מתקשר, חזר אליו, אמר לו, החוב סודר. מה החוב סודר? לא רואה אותך, מה זה? אתה תפרן, מאיפה לך כסף? אמר לו, החוב סודר. טוב, אותו אחד המשיך ללמוד וזה, בצהריים מתקשרת אליו אשתו. תגיד לי, מאיפה לך כסף שלם את החשמל? אמרו לו, שילמתי. הוא אומר, כן, החזירו את החשמל. הוא עשה אחד ועוד אחד, תפס את האברך הזה, אמר לו, אתה שילמת את החשמל? מאיפה לך כסף? אמר לו, לא שילמתי. אמר לו, אבל אמרת שהחשמל שולם. אמר לו, כן. אבל לא אני שילמתי. אבל מה הסיפור? אמר לו, תשמע, יש לי דודה אחת, ג'ננם, כל הזמן שגעת אותי. תמצא לי מישהו שחייב כסף לחברת חשמל. תמצא לי מישהו שחייב כסף לחברת חשמל. דודה, אין לי נשמה. מה אין לך? תמצא מישהו. והשנה היא שואבת לי על המוח. אומר, הבוקר באתי לכולל, ואני שומע אותך, חברת חשמל, אמרתי שתבח שמו לעד, איזה מציאה? דודה שלי כבר מחפשת אחרי שנתיים. לקחתי, התקשרתי אליה, דודה, טק טק, וזה וזה. זהו, שילמה. אמר, תביא לי את הטלפון של הדודה שלך. לקח, התקשר אליה. מי את? תודה רבה, וזה, שומע את החשמל. מי אתה? אני אברך פה ושם. אמר, תגידי, אני רוצה לשאול אותך שאלה. מה זה הרעיון הזה שכאילו החלט לשלם חשמל למישהו וזה וזה? סיפרה לו, אני לפני 12 שנה הייתי אלמנה עם 4 ילדים ונתקו לי את החשמל. ואיזה דתי אחד, קוראים לו יהודה מזרחי, שילם את החשמל. אמר לה, זה אני יהודה מזרחי. עברו 12 שנה, זורע צדקות, מצמיח ישועות. תעשה. אתה לא יודע, ביום מן הימים זה יעזור לך. ודאי וודאי שכמו שהתנא באבות אומר, שהוו משמשים את הרב שלא על מנת לקבל פרס. אל תעשה ואל תתרום צדקה שיום מן הימים אתה תצטרך את זה. אבל תעשה ובעולם יעזור. האמת היא שיש עוד איזה נדבך למעשה הזה, להמשך של המעשה הזה, אבל אולי בהזדמנות אחרת. אני רוצה לסיים שבעולם באמת ייתן לכולנו שפע טובה וברכה. בריאות ופרנסה טובה. נזכה לעשות את רצונו יתברך. נזכה ליישוב הדעת. נזכה לכל הברכות הכתובות בתורה.